ועכשיו, סטארט-אפ ניישן. כידוע, סטארט-אפים מנסים לשנות כל דבר או כל מוצר ותיק שאנחנו מכירים כדי לרענן אותו או להמציא אותו מחדש. המצליחים עשו זאת לנסיעות במונית, לצפייה בטלוויזיה, ואפילו לאופן שבו אנחנו ישנים בחופשה. הערב מעיין פרילוק פוגשת את הסטארט-אפ שרוצה להמציא מחדש את הרדיו. פעם הרדיו היה נראה לגמרי אחרת. הנה המכונית, הם ראו אותנו, מתלופפיסטים. גם סוגי השידורים היו שונים ממה שאנחנו מכירים. אבל הזמן חלף, הרדיו שינה את פניו, ואולי עכשיו אנחנו עתידים לשינויים נוספים. שלום, אהלן, מה נשמע? סטארט-אפ בשם זיקאסט מנסה להציע לאנשים פרטיים לשדר רדיו מהבית בערוץ פרטי באמצעות הלפטופ או הטאבלט. מה זה רגע, זה תחנת רדיו? מה אתם עושים כאן? מעניין, זה באמת דור הבא של רדיו, לא מוזיקה. מאפשרים לכל בן אדם להזמין קולגות או חברים, לדבר על כל נושא, בריל טיים. למשל, הלל רוצה כרגע לנהל דיון עם 4 חברים, יואב, רועי ופטרישיה. כל אחד מהם נמצא במקום אחר בעולם, אז הוא מזמין את כולם לשידור. How you guys doing? Hey Lel, how are you? Yo, what's going on? חבר'ה, מה אתם מספרים על סטארט-אפ גרוף? מה יש לכם לספר? עכשיו כולם משדרים בלייב, הלינק נשלח במקביל לחשבונות הטוויטר שלהם, וכל העוקבים יכולים ללחוץ על הלינק ולהאזין. הם יכולים גם לשאול לכם שאלות תוך כדי. בדיוק, אני יכול גם להוסיף מהקהל אנשים שרוצים להצטרף לתוכנית לשדר. קחו למשל כתב רווי עוקבים כמו אלון בן דוד, או פוליטיקאית פעילה כמו שלי יחימוביץ'. מעכשיו הם יוכלו גם לשדר או לקיים דיון עם העוקבים שלהם באמצעות המערכת. אז האם זה הולך להיות הדבר הבא, וכל אחד במקום להקשיב לרדיו יוכל לשבת במשרד ולשדר מהמחשב? הלכנו לשדרן הוותיק דידי הררי כדי לבדוק את הנושא. שלום לכם מאזינות ומאזינים, ברוכים הבאים לדידי לוקאלי, תוכנית הרדיו שלכם. שלום דידי. היי, אהלן. מה העניינים? מה שלומך? הכל בסדר? זה הלל. היי הלל, נעים מאוד. והוא המציא טכנולוגיה לשדר מהבית רדיו. שכל אחד בעצם יוכל... לשדר מהבית רדיו. כל אחד יוכל לפתוח ערוץ פרטי. אוקיי. כל אחד יכול לשדר מהבית ולגרום לקהל להקשיב לו, זה לא קצת יותר מורכב? זהו, שלא. אפשר לקרוא לזה סוג של שידור לקבוצת אנשים בעלי עניין. לשדר כל אחד יכול מהבית, לגרום לקהל להאזין לך, זה קצת סיפור אחר. ומה זה כל המערכות האלה? יש פה 2 קומפקטים שצריכים להיכנס לשידור עם המוזיקה, מיקרופון שלי, מיקרופון של 4 אנשי צוות שיושבים מולי, כשאני צריך כל הזמן להיות בסינכרון איתם. זה הכל פה, לא? כמעט, כן. האתגרים כאן לא פשוטים, גם שהשדרנים יהיו מספיק מעניינים, וגם שטוויטר או כל רשת חברתית אחרת שדרכה מועבר הלינק לשידור, תרצה לפרגן.